אתם סובלים מחרדה, דיכאון, דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה ואין לכם כסף ללכת לטיפול? בסרטון הזה אני רוצה ככה לתת לכם את האפשרות, מה עומד בפניכם, מה אתם כן יכולים לעשות כדי לעזור לעצמכם. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני ברדלי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. קודם כל, לפני שאני אתחיל ואני אדבר ככה על הנושא הזה, על אנשים שאין להם כסף ללכת לטיפול, ובאמת עם המצב הכלכלי היום זה באמת מאוד מאוד קשה. אני יכולה להגיד שאני באופן אישי, אחד הדברים שהכי היה לי קשה איתם אז ועד היום, זה שכל הנושא הזה של בריאות הנפש הופך להיות נושא לעשירים בלבד, ובגלל זה התחלתי לעזור לאנשים, אם זה היוטיוב ואם זה בכלל הקורס ואם זה עוד כל מיני דברים שבאמת יכולים לך לעזור לאנשים. והמטרה הייתה באמת לעשות את זה במחיר כמה שיותר נמוך, זאת אומרת שבסופו של דבר הבן אדם לא יצטרך לשלם עשרות אלפי שקלים או מאות אלפי שקלים על טיפול באמת בשביל פשוט להיות בריא נפשית. מי שעוקב אחריי יודע שאני הוצאתי בזמנו לפני עשור בסביבות ה-100,000 שקל על התהליך שלי. זה הרבה מאוד כסף, זה כסף שלא היה לי בכלל. פשוט חילקתי תשלומים והלוואות ומה שאפשר, כי פשוט מבחינתי אמרתי אני לא יכולה לחיות ככה, ואם זה אומר להיות ככה כל החיים, אז אני לא מוכנה בכלל לחיות, לא רוצה לחיות, אני כנראה אסיים את החיים שלי. אני לא אקבר עם הכסף, מה אכפת לי אם אני אסיים את החיים שלי עם מינוס של 1,000,000, אבל לפחות אם יהיה לי מינוס של 1,000,000, אז אני אהיה בריאה נפשית, ואז אני סומכת על עצמי שאני אוכל לעבוד ולהרוויח את הכסף הזה חזרה, רק אני צריכה להחזיר לעצמי אותי. אז באמת המחשבה הזאת מאוד הצילה אותי, כי הלכתי ישר על ההתחלה להמון טיפולים, וגם ניסיתי הרבה דברים, וגם באמת הייתי ממש בטיפולים מסביב לשעון, ומכל מה שעברתי וצברתי, באמת אני זוכרת בהתחלה, כשעזרתי לאנשים, זה היה כזה, תלכו להרבה טיפולים, תלכו ותעשו, ובאמת לאנשים אין את הכסף ללכת לכל הטיפולים שאני עשיתי ולהוציא הרבה מאוד כסף, ואין להם את האפשרות ואת היכולת. ולכן מתוך זה אחר כך יצרתי את הקורס הדיגיטלי, כדי לתת לאנשים בדיוק את כל הכלים שאני עברתי, בלי ללכת ולהוציא מאות אלפי שקלים על מטפלים, או עשרות אלפי שקלים, שזה עדיין הרבה מאוד כסף. אז בכל זאת, אם אין לכם כסף, מה אפשר לעשות? אז קודם כל תדעו שיש את המגזר הציבורי, זאת אומרת יש טיפולים דרך קופת החולים, טיפולים מסובסדים, יש פסיכיאטר דרך קופת החולים ויש מטפלים, זה בדרך כלל טיפולי פסיכותרפיה. צריך לבדוק עם קופת החולים, קופות החולים מנסות להתפתח, באמת מאז הקורונה היה משבר מאוד מאוד חמור בכל התחום הזה של בריאות הנפש, ולמען האמת גם לפני הקורונה המצב לא היה מזהיר, יש לי הרבה ביקורת על התחום הזה של בריאות הנפש במגזר הציבורי, זאת אומרת במה שהמדינה נותנת ומספקת ומסבסדת ומממנת. לצערנו זה מאוד מאוד מוגבל. התקציב הוא קטן יחסית, ולכן התקנים ומה שקופות החולים ובתי החולים יכולים לתת הוא מאוד מאוד מוגבל. ומי שמשלם על זה זה אנשים שצריכים את העזרה של בריאות הנפש. כך יש לי באמת המון ביקורת על זה, אבל זה לא הנושא של הסרטון. אם אין לכם כסף ללכת לטיפול, אפשר ללכת לקופות החולים. בואו ונבין מה היתרונות ומה החסרונות של זה. קודם כל היתרון שזה בחינם או מסובסד, אז באמת ככה מי שאין לו תקציב יכול לאפשר את זה. מצד שני צריך לשים לב שהחסרונות הם שבדרך כלל זמני המתנה מאוד מאוד ארוכים. ככל הנראה תצטרכו להמתין כמה חודשים עד שתתחילו טיפול. קשה, לפעמים יש קופות חולים שמאוד מאוד קשה להשיג את תחום בריאות הנפש. צריך כאילו מספר מסוים והם לא עונים והם לא זמינים. זה יכול להיות ממש ברדק שלם ולא נוח. אז צריך סבלנות והתמדה וככה להיות על זה. דבר שלישי, צריך להבין שלפעמים יכולים להפסיק לכם את הטיפול באמצע, אפילו בלי שהגעתם לתוצאה, בגלל שיש זמני המתנה מאוד ארוכים, יש רשימת המתנה מאוד גדולה, ופשוט קיבלתם ככה את מה שהיה אפשר לספק לכם, וזהו ביי שלום, צריך לפנות מקום לבן אדם הבא ברשימה. אף על פי, אם זה לא פתר לכם את הבעיה, ואף על פי גם המטפל עצמו אומר, אתם צריכים עדיין להמשיך טיפול, אין מה לעשות, לפעמים העניין הזה של התקנים, כמו שאמרתי, מוגבל.
אלה ככה החסרונות. ודבר רביעי זה באמת המטפלים שהרבה פעמים מאוד מאוד נשחקים בעבודה הזאת, מכיוון שמנסים להכניס כמות מאוד מאוד גדולה של מטופלים למספר מצומצם מאוד של מטפלים ומספר מצומצם של שעות, ככה בתקציב מאוד מאוד מוגבל, מנסים לתת מענה לכמה שיותר אנשים. ואז מה שקורה, מטפלים יכולים להיות מאוד שחוקים. אני יכולה להגיד באופן אישי שאני הלכתי לטיפול דרך הקופת חולים אצל מטפלת מהממת, באמת מקסימה, ועדיין כמובן שזה היה בחינם, ועם זאת הייתי מרגישה שבאיזשהו מקום לפעמים היא קצת עייפה, שחוקה, כאילו, ובאמת היא הייתה עושה את המקסימום כדי להיות שם בשבילי ולתת את הכל, באמת היא הייתה מהממת. ולאחר מכן המשכתי איתה באופן פרטי. ואני יכולה להגיד לכם באופן אישי שאני הרגשתי את ההבדל בין להיפגש איתה במסגרת הציבורית לבין להיפגש איתה במסגרת פרטית. אני הרגשתי את ההבדל כי במסגרת הפרטית היא יכולה לקבוע את זה לשעות שהיא רוצה, למתי שנוח לה, ואני ממש הייתי שמה לב שהיא קובעת מרווח זמן לפני הפגישה ואחרי הפגישה כדי להתכונן לפגישה, וגם אחר כך כדי לכתוב את הדברים, לעומת במגזר הפרטי שהייתי מגיעה, לפעמים הייתי צריכה לחכות כמה דקות, והיינו חייבות תמיד לסיים בזמן, גם הגעתי מאחרת באיזה 5 דקות, היינו חייבות לסיים בזמן, אולי דקה עיכוב, מכיוון שיש את המטופל הבא, וזה ממש סוג של מפעל שהמטפלים בו באמת נשחקים, ולכן אני באופן כללי, מהניסיון שלי, אני ממליצה כן ללכת למגזר הפרטי, גם אם זה עולה כסף, כדאי לטפל בזה, זה פשוט יותר טוב וזה מאפשר הרבה יותר דברים. בנוסף, אתם יכולים לבחור את המטפל או המטפלת, שזה הדבר הכי חשוב, גם שיטת הטיפול שתתאים לכם, וגם המטפל או המטפלת שאתם מתחברים אליו, כי אם אתם לא כזה מתחברים למטפל או למטפלת, הטיפול לא יעבוד. במגזר הציבורי בדרך כלל אתם לא בוחרים בשבילכם, לפי מי שמתפנה, מי שפנוי, ולפעמים אין חיבור, אז זה יכול לעבוד בעיה, כי או שאין אף אחד פנוי, וזה יגיד לכם, תראו, תצטרכו להמשיך לחכות עד שמישהו אחר יתפנה. ובדרך כלל אנחנו לא רוצים לחכות, אז אנחנו נקבל את המטפל הזה, אז אנחנו נהיה איתו, אבל מה שיקרה זה שאנחנו לא באמת נסמוך עליו ולא נתחבר אליו, ואז ככה אנחנו נבזבז את זמננו. אז מה שחשוב לי להגיד שבאמת יש מענה שהוא בחינם או לפחות מסובסד דרך קופת החולים במגזר הציבורי. אגב, למצבים גם קשים יותר יש אפשרות ללכת לאשפוז יום, שזה בעצם חצי יום להיות באשפוז, זה כדי לתת איזושהי מסגרת לאנשים, יש מעקב וליווי של פסיכיאטר, פסיכולוג ועובדת סוציאלית. תראו, זה לאו דווקא עכשיו טיפול פרטני, זה יותר לתת מסגרת וטיפול קבוצתי, אז צריך גם לקחת את זה בחשבון, שאתם תראו אנשים עם כל מיני בעיות בדרגות שונות, כל מיני עניינים בדרגות שונות. חשוב לי להגיד את זה מכיוון שאני מכירה מישהי שבאמת הלכה לטיפול יום ורצתה מאוד, היה לה תקוות שזה מה שיעזור לה ויטפל בה ויציל אותה, ודווקא להפך זה ממש עשה לה טראומה, מאוד הלחיץ אותה, מכיוון שהיא באה במצב יחסית קל, היא סבלה מהתקפי חרדה, היא סבלה מחרדות, והיא פגשה שם אנשים במצבים הרבה יותר מורכבים, הרבה יותר קשים, וזה מאוד מאוד הפחיד אותה והכניס אותה ממש לטראומה, אז קחו את זה בחשבון. לעומת זאת אני מכירה מישהי שכן הייתה באשפוז יום, וזה עשה לה מאוד מאוד טוב, וזה איזן אותה, וככה אחרי זה יכלה לחזור לאיזושהי שגרה, ואז היא המשיכה טיפול באופן אישי עם מטפלת. אז צריך ככה לקחת את זה בחשבון, על כל החלטה שאתם עושים. באופן אישי מהניסיון שלי, ממה שאני עברתי, אני יכולה רק באמת להמליץ ללכת לטיפולים פרטניים, זאת אומרת, ללכת כן למגזר הפרטי, ולא למגזר הציבורי. אם אין לכם כסף, אז באמת ללכת למגזר הציבורי כדי לקבל לפחות מענה ראשוני, כדי לקבל איזון, ואז לאחר מכן באמת שאתם מתאזנים יותר, לחסוך כסף, לשים כסף, להשקיע בעצמכם. אל תתקמצנו, באמת. אם צריך אז פחות מסעדות ופחות לקנות בגדים, פחות תחסכו, שימו כסף בצד ותשקיעו על עצמכם, כי באמת זה משמעותי. תראו, אתם הכלי הכי חזק שלכם. אם אתם תרגישו טוב ותהיו במצב טוב ותהיו בריאים נפשית ופיזית, אם אתם תהיו בריאים אתם תוכלו באמת לעבוד, להתפתח, להרוויח יותר, להתקדם, לחיות חיים טובים יותר, ולכן קודם כל תשקיעו בעצמכם, כי אתם הדבר הכי חשוב. ותראו, אני
מאוד מזדהה עם כשאין כסף לטפל, באמת אני ממש מבינה את העניין הזה, ובגלל זה נכנסתי לתחום, בשביל זה מפרסמת סרטונים ביוטיוב, ערוץ שלם, עם מלא מידע וכלים וטיפים, ובאמת בחינם, בתחילת דרכי באמת הייתי נותנת גם שיחות בחינם, הייתי מדברת עם אנשים בחינם, הייתה לי את העבודה שלי ופשוט ככה הייתי עושה את זה מהצד. הבנתי שפשוט לתת שיחות, פשוט לדבר עם אנשים, לאו דווקא עוזר להם, זה צריך להיות ככה, באמת לעזור להם יותר. ויש עניין כשאנחנו משלמים כסף, אנחנו רוצים לקבל את מה ששילמנו עליו, ואנחנו יותר מחויבים לתהליך. אני יכולה להגיד לכם את זה באופן אישי, כשניסיתי את זה בהתחלה, כאילו רציתי לתת בחינם, ורק בחינם, וראיתי פשוט שזה לא נותן תוצאות, וברגע שאנשים היו צריכים לשלם, באמת, בהתחלה זה היה ממש סכום סמלי, אנשים היו הרבה יותר מחויבים. ולכן גם יצרתי את הקורס הדיגיטלי, שבאמת לתת את מה שאני שילמתי 100,000 שקל, מה שאני שילמתי עליו 100,000 שקל, לתת אותו לאנשים שהם יוכלו לעשות אותו בעצמם, ולשלם באמת אחוז ממה שאני שילמתי. כי לא כל אחד צריך לשלם 100,000 שקל כדי לצאת מזה. יחד עם זאת, האמת שאנשים לפעמים שואלים אותי, אז למה את לוקחת כסף על הקורס הדיגיטלי, תפרסמי אותו בחינם. אז ככה, תראו, יש המון סרטונים ביוטיוב, ובסופו של דבר הרבה אנשים לא צופים ביוטיוב, לא עושים את זה. ובקורס הדיגיטלי, בהתחלה הוא היה ממש נמכר בגרושים, באמת בגרושים, ואנשים שכבר רכשו אותו לא פתחו את הקורס. ואני יודעת כאן הייתה לי מערכת בעצם למעקב, לראות איפה כל אחד נמצא, באיזה שלב. ואנשים באמת לא פתחו את הקורס ולא התמידו ולא עשו. וברגע שהעליתי את המחיר, פתאום זה נהיה קצת יותר יקר, עוד פעם, מחיר באמת לא יקר בהשוואה לשוק, זה מחיר של יקר בקשות בודדות עם מטפל שהמטפל רק מתחיל להכיר אתכם, עוד לפני בכלל שהתחלתם לטפל בבעיה. אז זה במחיר כזה, פתאום אנשים התחילו להשקיע ולהתמיד ולעשות, באמת לקבל את התוצאה. וזה הדבר הכי חשוב לי, בסופו של דבר, עבדתי מאוד מאוד קשה על הקורס הזה, כדי שאנשים ייקחו, יישמו ויצאו מהמצב שהם חווים, כדי שיוכלו לחזור לחיים שלהם, ולחזור להיות הם, מי שהם, ולכן יש את האופציה הזאת. שוב, אני רק אזכיר ואני אומר לכל מי שצופה בזה וחושב רגע לקחת את הקורס, שימו לב שהקורס לא מתאים לכולם, ולכן אני ממליצה לקחת שיחת ייעוץ, לפני שאתם לוקחים את הקורס, כדי שאנחנו קודם כל נבנה איזושהי תוכנית טיפולית, ואגב זה מה שאני עושה בשיחות ייעוץ, קודם כל להבין מה הגורם, למה זה התחיל, למה זה נמשך, ולבנות תוכנית טיפולית בעצם מה אתם צריכים לעשות כדי לפתור את זה בצורה המהירה ביותר, האפקטיבית ביותר והזולה ביותר, בלי ללכת עכשיו ביותר מדי טיפולים ומטפלים שלא עוזרים לכם או לא רלוונטיים לכם, פשוט לחסוך לכם את כל הדבר הזה כדי לקצר תהליכים. ואני מקווה שבאמת מערכת בריאות הנפש תתפתח יותר, אני מקווה שאולי יהיו יותר תקציבים, אני מקווה שיהיו יותר תקנים ויותר מטפלים, ופחות שעות עבודה לכל מטפל, כאילו לפעמים באמת הם עובדים מהבוקר עד הלילה, רק בטיפולים תחשבו מה זה לשבת שיחה אחרי שיחה אחרי שיחה, וזה ממש מפעל. אני מקווה שבאמת מערכת הבריאות הציבורית, בריאות הנפש בארץ, תתפתח יותר ותוכל באמת להכיל את כל האנשים שצריכים עזרה נפשית, ובאמת לתת מענה בעיקר לאלה שבאמת לא יכולים ללכת ולשלם לטיפול נפשי, וזה מצב באמת מורכב וקשה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!